טוב, אז מה כל חברים, היום בסרטון, זה סרטון חדש של נוביץ, כן. זה סרטון ממש מיוחד. זה סרטון ספיישל, אוקיי? מהיום אני הולכת לעשות לכם כל שבוע סרטוני ספיישל. אם בשבוע אחד אני לא עושה לכם סרטון ספיישל, אז בשבוע שאחריו אני צריכה לעשות 2 סרטוני ספיישל. אז זה יכול להיות כל המשחקים. סקייט, ראפט, פורטנייט, ולורנט, אמונג אס, מה שאתם בוחרים אני אתקין. זה יכול להיות גם ראפט, אם אמרתי, סקייט, שעכשיו אני משחקת. אז לא לשכוח להירשם לערוץ, לתת צב ולייק. אז היום, כל הזמן אני אסביר לכם בסרטון ספיישל, כי זה סרטון ספיישל מיוחדים, מה אני עושה ואיך אני עושה, ואני מסביר לכם פה דברים, שככה הערוץ שלי אמור להיות. אז הערוץ שלי זה להסביר דברים, ולשחק דברים, ולהראות לכם דברים, ושתאהבו את הסרטונים, ושיהיה לכם כיף ומה לצפות. טוב, אז עכשיו אני הולכת לשחק סקייט. אז בואו נתחיל מהדברים הקטנים. איך מעצבים את הסקין שלך? אם כבר אתם נכנסתם בתוך המשחק, כבר הצבתם לעצמכם את הסקין, ואתם כבר פה בדף הזה. אני פשוט כבר הצבתי את זה, התחברתי לחשבון, אז זה לא עושה לי את זה. אבל דבר שאתם צריכים לעשות, דבר שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ על הדבר הזה. אתם רואים פה, זה פה. אתם צריכים ללחוץ על הדבר הזה שאני עכשיו על הכחול הזה, צריכים ללחוץ ככה. אוקיי, אז יש לנו פה כל מיני דברים. יש לנו פה את הצבע של הסקין שלנו, יכול להיות באיזה צבע שאתם רוצים. אני אשם אותו ככה. פה זה 3 דרגות של הגובה של הגיל בעצם, לא יודעת כל כך. זה של הגיל הקטן, של נגיד סתם ילד, לא יודע, גובה. זה כזה נער, לא יודע. זה אני אוהבת את זה. אפשר גם לשים את זה, מה שאתם בוחרים. עכשיו זה בילד. יש לנו פה כמה אפשרויות לסקין שלנו. כמה אפשרויות טובות. אז אני אשים את זה. יש לנו פה להגדיל את הזה. יש לנו פה, אפילו אני אשים את זה טיפה ככה. יש לנו פה את הדנים. ואוקיי, זה לא. אני אצנזר את זה. יש פה את השיער. זה בערך החלק אחד החשובים שאנשים אוהבים. ובדרך כלל מאוד חשוב להם שיהיה שיער. אז אני אוהבת את השיער הזה, אבל אני שם תמיד את זה כי בגלל הכובע. יש לנו פה גבות, אני שמתי לו את הפנס הזה. יש לנו פה כל מיני אפשרויות, יש לנו פה גם כאלה. אני בחרתי לו את העיניים האלה. פה זה ה-colors, פה זה כאילו הצבע, אני אשים לו את הצבע הכחול, כמו שאני כל הזמן שמה. רק בכחול אני רוצה להשאיר אותה כחול. אוקיי, ככה זה. אוקיי, מה? אף הזה. למה זה אף יותר? בסדר. שפתיים, אני שמתי אותם, ואפשר פה, יש פה כל מיני אפשרויות. שפם זה כאן, מביניהם. וואלה, אני רוצה לשים על זה. לא נתווכח עם המדע סתם. טוב, אז פה זה איך הוא עומד, ימינה שמאלה. פה זה כזה העמידה שלו. אוקיי, אז זה כאן שאני לא יכולה לסבול את זה, אני יכולה ככה. ככה זה יפה. ככה הוא רץ, וגם יש לו פה עוד אפשרות. אוקיי, לא, נשים את זה. יש לנו פה, לא יודעת מה זה כל כך. אוקיי, אז אחרי שהבנתם את זה, אנחנו נעבור לבגדים. הבגדים פה זה פשוט פה מה שאני השגתי ממשימות בדרך כלל. יש לי פה דברים שאני קניתי גם. יש לי פה כל מיני נעליים והכל, ויש פה גם כזה. אני אשים את הנעליים האלה, קיבלתי אותם. איך משנים את הצבע של הסקייטבורד, ואם זה במשימות, ואם זה... אז חברים, שתדעו לכם, אני עכשיו מסבירה. פה אתם בעצם רואים שאני השגתי דברים, נכון? אז זה מה שאני השגתי, אוקיי? אבל לאט לאט אתם תשיגו ממשימות והכל. אז מה שאני בחרתי את העיצוב זה מדבקות, קניתי חלק דברים. פשוט כמעט הכל אני עשיתי. אפשר לבחור פה מדבקות והכל, זה פשוט נראה כיף. טוב, אז אחרי שהבנו איך עושים את זה, יש לנו פה את הכובעים, שאני השגתי גם, כמה משימות. את זה, אני לא יודעת אם השגתי במשימות, קניתי את זה. פה זה משקפיים, אני פה כאן כרגע. יש לנו פה כפיים, נשים גביים. אוקיי, אז זה הסקין שלי. פעם אני אתן
הדבר הכי חשוב. כל המשחק הזה. איך את המפה, אוקיי? אוי, למה זה כזה איתי? אוקיי, אז המפה היא בעצם, היא מתחלקת לכמה אזורים, כפי שאתם יכולים לראות. אני קצת מתרחקת יותר. הנה, פה ים. אוקיי. קיצר, אז יש לנו פה כל מיני אפשרויות. זה כיף. הנה, אני יכולה ללחוץ על זה פה. זה לא יעשה כלום. אבל אם מתקרבים, אתם רואים פה מלא משימות שאתם יכולים לעשות ולהשיג דברים. נגיד פה אתם רואים, אתם מסיינים, זה מראה לכם פה את האפשרויות. וכן, זה מראה לכם פה הכל. אבל זה הכסף שלי, שאני יכולה לקנות דברים והכל. וואו, זה נראה לי חדש. האמן דווקא נראה נחמד. נעליים. לא, נעליים נראה מזעזע. זה בגלל ההלווין. כן. אבל כבר ההלווין זה. טוב, קיבלתי את זה בחינם. אז אני אקח את זה כי קיבלתי את זה בחינם. בחינם. הם איתיים בו, חג המולד, חג ה... עכשיו לא קוראים לזה, נו. הלווין. עכשיו קוראים שנסיים. וואי, זה אחד מהמגניבים. לא צוחקת, אחד המגניבים. אוקיי. וואי, זה נראה חולצה יפה. יש לנו פה כפיים. יש לנו פה עוד חולצה. ויש לנו עוד דברים. קיצר, נראה לי שבזבזתי את כל הכסף שלי, אני לא בטוחה. אבל, וואו, אני חייבת את הנעליים האלה. אוקיי, קניתי. שומעים? זה... אני פשוט חייבת את זה. נראה כזה יפה. אוקיי, מה? כן, נראה לי שלמתי עוד משימה. וואי, זה כיף. משחק כזה. כיפי. אוקיי. כן, אני יודעת שזה. קניתי את זה. צריך עוד פעם, חמולים. למה... וואט? הנה, אוקיי. וואי, זה נראה טוב. בא לי מכנסיים קצרים. וואי, זהו. שיפרתי את הסקין שלי, חברים. למה נקרא גבות? טוב, אז יש לי פה כובע. כל מיני דברים, אני לא יודעת כל כך בא לי לבחור את זה. למרות ש... לא יודעת, זה לא כזה יפה. בוא ננסה את זה, אולי. בוא נראה את השיער שלה. יש לו שיער יפה. משהו יפה כזה. כן, אבל הכובע הזה מורך לו את הפרצוף. ובאמת זה פשוט נראה טוב. הם באמת רואים שהם השקיעו בזה. וואי, זה נראה גם טוב. רגע. נראה לי ככה את זה. למה זה כזה? טוב, אז הדבר אני כמה דברים יש פה בשלט את הקונטרולר שלנו, יש פה שתי ג'ויסטיק. פה זה הג'ויסטיק של הפעלול, ג'ויסטיק ימין, ג'ויסטיק שמאל אתם הולכים. בשביל סתם לעזות עכשיו אני אלמד אתכם את הפעלולים. אתם יכולים לעשות דברים והנה רואים אני יכולה לעשות יש לי פה מגדל בשביל לעשות את התרגיל בעצם דבר זה מלא אנשים קלים בינתיים אנחנו נעשה ככה. אם אתם עושים את הסלטה ככה ולוקחים רק על L2 ככה, אם אתם עושים רק ככה, אתם יכולים, כאילו, אתם רואים שהוא לא תופס, אז אתם צריכים ללחוץ על R2 ביחד, ככה, פשוט לקפוץ ואז לעשות, ואז כאילו עם הג'ויסטיק השמאלי, ככה. אותו דבר אחורה. אוקיי, אז בשביל לעשות
Perfect.